30 שנה להקמת המדינה. ואתם שואלים מדוע הקימו את המדינה? עזבו אתכם מציונות. בשביל להקים מדינה צריך הרבה יותר מסתם אידיאולוגיה. ללא מוצא מקים לו מדינה, רק צריך למצוא סיבה למדינה. אם הייתה שואה סיבה למדינה, מלחמה קרה סיבה למדינה. יש לנו סיבה למדינה, יש לנו סיבה למדינה. ואכן מדינתנו הוקמה והפכה להיות בית ליהודים מכל העולם. מוורשה, ומצנה, מבוקרשט, ומרבט, מליטא, ומבגדד. וכולנו יהודים, כולנו אחים, כולנו אוהבים. מכל קצווי העולם באים לגור ביחד, מפולין ומתימן, אחים שווים לכאן לארץ המובטחת, נייצר כאן כור היתוך. אתה אחי, כן, אתה דמי דמי ואהבה, כן, נגלה אומי, ואין כאן מתיחות ואין כאן גזענות, רק אהבת אחים, אחווה וסובלנות, רק אחווה וסובלנות. ואז הצלחנו סוף כל סוף להנחית מכה אחת אפיים על אויבינו המרים. מדינת ישראל הקטנה והמפוחדת ניפחה את החזה באחת המלחמות המפוארות ביותר שידעה האנושות. כמעט 30 שנה חיינו כמו כלבים, בלי כושר הרתעה, ומסביבנו רק אויבים. בשישה ימים בערך פתרנו את הכל, חזרנו אל ביתנו ההיסטורים בגדול. לא עושים את העיר והחיים רק משפרים, בזכותך ירושלים. קמנו וכבשנו, גדלנו והתאחדנו, כל מה שנותר הוא שיבואו לכאן כמה משפחות ויקנו את הכל. אפשר לקנות הרבה דברים, כמו מכונית וכמו ספינה, אכן יותר טוב מלקנות חלקי חינוך של מדינה. הטלפונים והרדיו גם, הטלוויזיה עושם די אדם, בתי הכלא וחופי הים, אפשר לקנות גם את העם. אלו הן רק כמה סיבות להיות אופטימי ומאושר בחג השישים של מדינתנו הקטנה. זה הזמן לאחל לעצמנו יום הולדת שמח ולהמשיך לשיר את התקווה, או שלא. בעוד שנה או מקסימום שנתיים הים יגיע אל הרי שומרון, וגם אם לא אז לא יהיו כאן מים. זהו זה, הסוף לביזיון. מדינה חופשית, רעיון מצחיק, ושישים שנה עכשיו מספיק. מדינה נגמר, רעיון מוצר, מזוודות סדר, ציוד אכזר. מדינה חופשית, רעיון מצחיק, ושישים שנה.